אוקיי, אנחנו הולכים לעשות עוד מקרה, הפעם של אישה בת 82 עם שלשול. מדובר על אישה בת 82 בנורסינג הום. לפני 4 שבועות היה לה סיפור של שלשולים, שהיה PCR חיובי לקלוסטרידיום דיפיציל, והיא קיבלה טיפול לפני 4 שבועות במטרונית הזו למשך 4 ימים, הכל חלב ועבר והכל בסדר. עכשיו יש לה מזה בערך 4 ימים, 4-5 ימים, שוב פעם שלשולים, זה 4 פעמים, 5 פעמים ביום, שוב פעם בדקו, ויש לה רגישות בטנית. בדקו שוב פעם לקלוסטרידיום דיפיציל שהיה שוב פעם חיובי. עכשיו יש לה פה גם הגורמים, גורמי סיכון לקלוסטרידיום דיפיציל, לזיהום בו, זה הגיל המבוגר שלה להיות בנורסינג הום, יכול להיות גם אם לוקחת תרופות מסוימות שעושות גסטריק אסיד סופרשן, כלומר מדכאות את החומציות של הקיבה, גם זה מגביר סיכון. אם היא לוקחת אנטיביוטיקות, גם זה סיכון. עכשיו השאלה היא איזה אנטיביוטיקות גורמים לעלייה בסיכון, ולפי המשתמע מהסרטון, עם כל אנטיביוטיקה גורמת לזה, וזה גם המקום להגיד קרדיט לסרטון מהריסון פודקאסט, זה מבוסס על זה. אז אלה גורמי סיכון, וכמובן אני מניח שיש עוד, אבל זה מה שהזכירו. ולזכור שריקרנס הוא לא מעט, בייחוד אם הגורמי סיכון לא השתנו, היא עדיין זקנה, היא עדיין נמצאת בנורסינג הום, מדובר על ריקרנס של 30%. גם מטרונידזול עצמו שהשתמש לטיפול הוא גם גורם סיכון שיהיה עוד פעם קלוסטרידיום דיפיציל. ורק להזכיר שלפי הסרטון שהוא אומר, שזה נראה סרטון מהריסון 20, הוא אומר שהיום הקו ראשון לטיפול הוא בכלל לא מטרונידזול, אלא הוא ונקומיצין. ונקומיצין לפירסט ליין תרפי, ואפילו ברקרנס חוזר, אז גם ונקומיצין גם כן הוא טיפול מתאים. עכשיו שואלים, אוקיי, במצב הזה שחזר לקלוסטרידיום דיפיציל, מה הטיפול המתאים? פקל אורל מייקרוביום טרנספלנט, שזה אם משתמשים בכלל לא FDA אפרוב לטיפול, אורל מטרונידזול או אורל ונקומיצין, שאנחנו מבינים שהתשובה הנכונה היא אורל ונקומיצין, שהיום שוב פעם אפילו מטרונידזול הוא לא קו ראשון, אלא ונקומיצין הוא קו ראשון. מזכירים עוד איזה תרופה, ודוקסימצין או משהו כזה, אבל אני חושב שבארץ אנחנו משתמשים בוונקומיצין ולכן אני אדבר עליו. כמו שאתם רואים פה, בערך כל אנטיביוטיקה גורמת לעלייה בסיכון לקלוסטרידיום דיפיציל, ולזכור שכשאנחנו מטפלים בחולים עם קלוסטרידיום דיפיציל, אנחנו צריכים לשטוף ידיים במים וסבון. לא מספיק ולא מתאים רק אלכוהול, אלא גם מים וסבון, כי הספורות לא יורדות עם אלכוהול, ולכן צריך מים וסבון לשפשף טוב טוב כדי להוריד את הספורות. וזה היה על בת 82 עם שלשולים, שבעצם שלשול מקלוסטרידיום דיפיציל, ודיברנו על הטיפול, ריקרנס ומה צריך לעשות. תודה רבה לכם, זה הכל. וכמובן קרדיט להם ולא לי, מי שיערות טעויות או משהו כזה בבקשה לכתוב, תודה רבה לכם גם כן, ביי.